כוורת זה המון המון פרטים, אבל אורגניזם אחד. אני חושב שאת ההחתמה הזאת, אם את נקרא לה ככה, היא קיימת בעצם אצל אנשים. אנשים איכשהו יש להם קשר למקום, יש חלק שקמים והולכים ונודדים ויוצרים להם מקומות חדשים. אני תבנית נוף מולדתי, וזה הילד השחר. אני נולדתי פה וגדלתי פה, ואני ממשיך להסתובב פה, ואני אוהב את המקום הזה. לחיי מין תקין. רגע, אני אוהב את המשפט הזה. כן, אז שמה? זה המשך של מסורת. הוא צייד מגיל צעיר, ואני נכנס לזה גם. אין לו בראש, הוא זז, חנוך. עכשיו נפל. יאללה, חנוך, תביא לנו את הערק. הערק יגיע. יאללה. ברוך, אתה מלך העולם. אתה בתור ילד, אתה לוקח אקדח, מקבל אקדח מהאבא. תחשוב, גיל 13-14, מקבל אקדח ליד. ואתה נכנס לתוך המחילה הזאת, עם כלב לידך, ואתה הולך להילחם בו. ככה, בדיוק, יפה מאוד. בי, במשפחה שלי, בשורשים שלי, זה טבוע בפנים. לא יעזור. לא צריך להימלט מזה. זה מה יש. אז אוקיי, אז אני שם את זה בצד לכמה זמן, וחוזר לזה לפעמים. וגם אם אני לא אחזור לזה כל החיים שלי יותר, אז זה מה שאני. אם אני אבחר לא להתעסק בזה יותר, זה עדיין מה שאני. אני בשורש, אני צייד. ליורים וליורות. ברכת איילת השחר שלוחה לכם בצדכם בשליחות העם והקיבוץ. לזכות בגביע, תקלעו בול ותרימו את המורל. לגאוות היחידה, נמלא את הגביע ונשתה לחיים, לששון ושמחה עד בלי די. יפה מאוד. שיהיה בהצלחה לכולם. כאן הרצפה, אותו רצפה כמו שהיה בזמן שהייתי ילד, אותו מדרגות, אותו כניסה, אפילו אותו דלת שכמה פעמים אבא ואמא הלכו כאן. כאן גדלתי, כאן שיחקנו עם חברים פולנים יחד ברחוב, כאן עשינו צירת רון ברגע שהוא היה בצ'נסטוחובה. כאן הלכתי על הגגות של כל מיני מקומות. זהו חלק של חיים. Słuchaj, oni robią film, no. O mnie, no daj co. Co dobrego. Jak się czujemy? Dobrze. No, to najważniejsze. Cześć. Wjechać do środka. Nie szkodzi. Nie. Cześć. Dobry. Zeu haya achi bait achi ham loim sina yididut gdola ve ברגע שהיה אפילו גרמנים תפסו אנשים למחנות, אני ברחתי כאן והייתי אצלם. הם באו כאן, גרמנים בנו את הפסי רכבת, והפסי רכבת הלכו ישר למחנה השמדה. הם עשו את פסי רכבת על הול, שאפשר אחר כמה זמן לבטל את זה ולטשטש את הדבר מה שהם עשו פה. וכאן עוד קצת אנחנו נכנס, אני נכנס לתוך היער שהוא מביא ישר לריצוף של מחנה השמדה טרבלינקה. זה נראה לי כמו בית רגיל. כאן היה צריך להיות תחנה.
זה לא יכול להיות. זה לא נראה לי תחנה. אני זוכר שהגעתי פה, אחרי שנתנה לי את ה-20 זלוטי, כל הזמן פחדתי שאוקראין תופס אותי. סטופ! קוסטקי! אוי! קסבי לטובה! קשה! בטרבינקה אני הולך, אני רואה כמו שהיה שם. אני רואה את אלפרד בן, פרופסור מרינג, אחד דחף את השני, אחד דאג לשני. ואם אני בא לטרבלינקה, אני נותן להם את הכבוד. בגלל זה ששמה הם. הם לא הלכו, לא יצאו משם. הם נשארו שם.